שלום לכולם, בהרצאה הקודמת העברנו מידע בין הקומפוננטות על ידי פרופרטי מאפיין כמו hrf, רק מאפיין משלנו, קראנו לו products to buy והבאנו לו איזשהו ערך, במקרה הזה cart, כאשר הקומפוננטה שלנו up cart זה למעשה סלקטור ששמנו בתוך הקומפוננטה up cart כשאנחנו עובדים בשיטה כזאת אנחנו יכולים לעשות איזשהו מאפיין ולעשות לו input וזה עובד לנו. אנחנו יכולים לעשות input למאפיין, אנחנו יכולים לעשות לו שם חיצוני ושם פנימי שונים שזה נקרא אליאס, בחוץ הוא נקרא product to buy ואצלנו בתוך הקוד הוא נקרא card ואנחנו יכולים לעשות אפילו פונקציה שמתחזה למשתנה פשוט, זה נקרא setter. כל זה עשינו בהרצאה הקודמת וזה מצוין להעביר ככה מידע כאשר אנחנו קוראים לרכיב, לקומפוננטה, על ידי מאפיין, על ידי פרופרטי של תגית. אבל מה יקרה אם אני רוצה לטעון את הרכיב הזה, את הקומפוננטה הזאת, על ידי תפריט, נניח על ידי ראוטינג? בואו נלך ונעשה פה ראוטינג חדש, נעשה פה ראוטינג חדש ונקרא לו MyCart, אוקיי? Okay? או פשוט Cart, ונכתוב פה MyCart. Card, סל הקניות שלי או oh, my shopping list בוא נקרא לו my, my shopping list, my card. אוקיי okay, עכשיו אני לוקח את הדבר הזה ואני רוצה לקרוא לקומפוננטה דרך התפריט, אני צריך גם בראוטינג לרשום פה את הקיומו של, הת... של הקומפוננטה הזאת, נקרא לה card ואיזה אימפורט צריך את האימפורט שלה, ונגיד כשקוראים לפאת הזה, להתאים את הקומפוננטה הזאת. יפה מאוד. עכשיו שימו לב מה יקרה. אנחנו מפעילים את הקומפוננטה על ידי הראוטינג, וכשאנחנו מפעילים אותה על ידי הראוטינג, לא מתבצעת העברת המידע על ידי ה-Property, על ידי המאפיין הזה. בואו נראה, נעשה ביי, ביי, סל הקניות שלי מתמלא, ואחרי שהוא התמלא, הכל בסדר פה, אבל כשאני בא לאותו סל קניות מכאן, הוא נהיה ריק, כי הוא לא קיבל מידע. אז השיטה הזאת שבה עבדנו בלהעביר את המידע, היא טובה כשקומפוננטה תמיד בתוך קומפוננטה אחרת. כשבתוך קומפוננטה פרודקט ליסט מופעלת קומפוננטה אחרת, זאת שיטה טובה להעביר מידע. אבל זאת לא שיטה שיכולה לעבוד במקרה של ראוטינג. ולכן אני מוותר על השיטה הזאת, כי היא לא עונה לי לצרכים יותר, ואני הולך על... לעשות סרוויס חדש. אני הולך ליצור סרוויס חדש שהוא יהיה מחובר בו זמנית לשתי הקומפוננטות. בואו נעשה את זה. למעשה הסרוויס זה קובץ טייפ סקריפט רגיל, זה קלאס רגיל שמודול הראשי מפעיל אותו ומזריק אותו בו זמנית לכל מי שצריך אותו. בואו נראה איך יוצרים סרוויס ואיך מזריקים אותו לכל הלקוחות שרוצים להשתמש בו. דבר ראשון, אני סוגר את הקומפוננטות והולך לסרוויסט, זו סתם תיקייה ריקה, כרגע שימו לב זו תיקייה סתם תיקייה ריקה, שלא תחשבו שזה איזה קסם, סתם תיקייה ריקה. ואני הולך בתוך התיקייה הזאת ליצור קובץ חדש, new item, קובץ חדש, מסוג טייפסקריפט, ולקרוא לו cart.service. cart.service. add. נוצר לי קובץ וזה קובץ ריק עכשיו אני משתמש לוחץ קונטרול רווח עכשיו אני לוחץ קונטרול רווח כותב NG2 NG2 ויש לי פה סניפטים מוכנים כי התקנתי בהרצאה הראשונה את הסניפט שיהיה לי קוד מקוצר כדי לא לרשום הכל מאפס ויש לי פה סרוויסים אני יורד לסרוויסים עושה טאפ טאפ הנה הוא כותב לי Import Injectable, שהאינג'קטבל הזה זה למעשה הסרוויס שאפשר לעשות לו הזרקה פה יש פה טעות, צריך לתקן את הטעות הזאת, ושם של סרוויס שאני צריך להחליף, נקרא לזה קארט סרוויס, וכאן אני רוצה לתקן ולשים שטרודל, ולמעשה יש לי סרוויס מוכן, קלאס מוכן, שהוא אינג'קטבל, אפשר להזריק אותו, ותכף נראה איך מזריקים אותו לכל הקליינטים, מה זה אומר להזריק? זה אומר לתת את המופע שלו, את האינסטנס שלו, הקיים בזיכרון, לכל מי שצריך, כי אחרת קלאס... קלאס של קומפוננטה יצטרך לעשות new ולקבל מופע חדש, אני לא רוצה מופע חדש, אני רוצה אותו מופע לתת לכולם, למה? כי פה יהיה לי my shopping list, אוקיי, okay, my shopping list, שווה מערך ריק, אני יודע מה, עכשיו שימו לב, אני הולך לשים בתוך המערך הריק הזה מוצרים מקומפוננטה אחת ולשלוף בקומפוננטה השנייה ואני רוצה ש... כל הקומפוננטות יסתכלו על אותו אובייקט בזיכרון, אוקיי? אותו אובייקט בזיכרון. מי יוצר את האובייקט בזיכרון הזה וצריך להכריז עליו? זה באפ מודול. אני הולך באפ מודול, קודם כל לייבא את זה. אינפורט לעשות From נקודה slash... סלאש, שנייה, תיקיית סרוויסים סלאש slash... card service, שזה השם של הקובץ.